זמנכם החופשי. אחר כך, אם צריך להשלים משהו מהנוף הקרוב, אז אני אשלים, ובסוף, ברשותכם, אנחנו ניתן כבוד, מי שלא ראה פה חרוטים שמות של חללי לבנון הראשונה, לבנון השנייה ועוד, ואנחנו נקדיש להם שיר אחד ושתיים. מוני, בבקשה, תשתדלו לשבת, אז אחריכם יוכלו לראות את הנוף, כי רואים, בישיבה רואים את הכל. טוב, בוקר טוב לכולם. שומעים בסדר? כן. לי קוראים מוני, אני קודם כל כמו תמיד בעם היהודי ובטח פה בישראל נעשה קודם כל את החיבורים האישיים והרגשיים והחברתיים. אז אני בעצם נפגש איתכם כי אני מכיר את יעל ומשה רייך, והקשר בינינו הוא קשר של דם, תרתי משמע. אני פיקדתי על החטיבה הצפונית באוגדת עזה כשארבל נהרג במבצע של גצר גבעתי שנכנס פנימה לעומק הגזרה בשביל לנסות לעצור פעילי חמאס שקבלו לבצע פיגוע חוצה גדר לכיוון המרחב של נחל עוז. מאוחר יותר גם הייתי מח"ט גבעתי. חוץ מזה, מלחמת ששת הימים הייתי אולי איזה תינוק קטן בן 2.5 שישבתי באיזה בית אצל סבא שלי ברחביה, שבעמק המצלבה למטה עוד הירדנים הפגיזו. אני כן זוכר שאחרי ששת הימים הלכתי איתו למצעד הגדול שהיה, אני זוכר שישבנו על הטריבונות ליד העיר העתיקה. ליד החומה. מה? ליד החומה. ליד החומה, אני ממש זוכר את הטריבונות ואת הטנקים נוסעים והחיילים והמטוסים ואת הגאווה הגדולה. ולאחר מכן הייתי הולך עם סבא שלי כמעט כל שנה לגבעת התחמושת. גרנו בירושלים, ובשבילנו זה היה מקום ככה שחייבים להיות בו. ובקיצור, זה ככה בהקשר הזה. הקמן שלי באוגדה הוא יוסי שריאל, איפה הוא נעלם לי? ואבא שלו נמצא כאן כי הוא שירת בגדוד, היה חובש בגבעת התחמושת. איפה אביו של יוסי? הנה הוא יושב כאן. ובקיצור כל מיני דברים מתחברים פה בסוף, וכמובן את יורם יפה, אביו יוסי, אני מכיר כי אני חבר גם מהצבא וגם מהאזרחות, גם ממושב חירות, אז הכל מתחבר. אז גם יש קשר רגשי לכם. טוב, אז באים לאכול לך. אז באים גם לאכול לך. האוכל באוגדה לא רע. קודם כל קצת על המרחב פה, כמו שאמרו, זה הר אדיר. יש פה בעצם אתר הנצחה שהקימו לזכר חללי מלחמת לבנון השנייה. האוגדה נמצאת ממש כאן, איפה שרואים את כל האנטנות, זה בירני. מתחתנו יש את היישוב מתת ואת מצודת הטיגרטות שנבנתה לפני קום המדינה על ידי הבריטים בשנות ה-30. היישוב מתת, 840, נונגובה 840, לכן קוראים לו מתת, בגימטריה. כמובן, מערבה, אפשר לראות את כל מרחב רכס הסולם. אתם פשוט יושבים אז אתם לא רואים, אבל שם נמצאת ראש הנקרה, ולאחר מכן המרחב של קיבוץ אדמית שקרוב מאוד לערב אל-עראמשה, מערת קשת, שהבנתי שאתם אחרי זה נוסעים לשם, נכון? ופה בחזית שלנו אפשר לראות כבר את כל דרום לבנון, ומי שרואה, רואה גם ממש את הגדר עצמה, גדר הגבול עם הדרך טשטוש והאינדיקציה שרואים אותה היטב. היישוב פה שקרוב אלינו זה היישוב דובב, כשקצת מימינו ורחוק יותר אפשר לראות את קיבוץ ברם, ויותר רחוק את מושב אביבים. הר הלל, הג'רמק, הר אדיר, הר כפיר,
הן כולן נושקות את ה-1000 פלוס, מ-1000 עד 1200 של הר מירון. אנחנו נמצאים פה למעשה באזור הר מירון, יש שמורת טבע אחת הגדולות ביותר בארץ ישראל של 100,000 דונם, שהחי והצומח הוא אופייני לאזור הזה. הוא לא גולש דרומה כי לא מתאים להם שם. הרבה מאוד שיחים, עצים, צמחים לא תראו בדרום, אולי בצפון כן כי הוא יותר גבוה. אני רוצה... מה? אין ביקור בפסוטה? בפעם הבאה. זה ביקור לילי. שאין לילי, מה זה קשור? פסוטה זה רק לוותיקים. אנשים לא יודעים מה זה פסוטה, פסוטה זה רק לוותיקים. יודעים איפה המקום, אבל מה קרה שם. אז בשתי מילים, כיוון ששלמה העלה את המילה פסוטה, כאשר ישבנו בבירנית ושלטנו פה על כל המרחב הלבנוני, בפנים היינו, בחוץ, בפנים, ערבים, סיורים והכל, ערב אחד יש יריות מתוך הכפר פסוטה. זה היה ברור לי שזה לא פיגוע, אבל מה זה כן היה? זה היה חפלה, חתונה, יורים. אז אנחנו ניגשנו לשם ואמרנו, חבר'ה, מה קורה פה? טוב, תראו, חפלה וזה. אמרתי, חבר'ה, אסור פה לראות, אבל כדי לתקן את המעוות, העונש שלכם יהיה שביום שישי או יום חמישי אתם עושים פה חפלה ואנחנו מתייצבים. ושם הייתה חפלה שעוד ידובר בה הרבה זמן. כמה ערק זחלני הלך שם? לא, הם ניסו פשוט לנצח אותי באלכוהול. אני הייתי שם, אני יודע. לא כל כך הצליח להם. אז הם עשו שני. נתת להם כמה שירים, הם נפלו. ואז בכלל היינו צריכים לבוא עם אלונקות ולאסוף אותם. אני בלי כוונה, אבל אני רואה שהשיר אחד השירים שבחרתי לשיר פה, הוא חרוט פה, כתוב פה על ה... כן. זה שיר שנהוג לשיר אותו גם בימי זיכרון, ואנחנו, כיוון שאנחנו קרובים ליום הזיכרון, וחלק מהמסע שלנו היום הוא קשור לזיכרון, אחר כך נהיה גם באנדרטת שיירת יחיעם. ענה וכוח גדולת ימינך תתיר צרורה קבל רינת עמך סגבנו טהרנו נורא ענה וכוח גדולת ימינך תתיר צרורה ענה וכוח גדולת ימינך תתיר צרורה. בראבו עליך. יש פולקסווגן לבן שסוגר שם את האוטו של מפקד האוגדה. פולקסווגן לבן. מרתק, יישר כוח. צריך לצאת. עכשיו חכה, אנחנו נותנים בנשמה לחיזבאללה, תקשיב. לא פולקסווגן לבן. העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. כלל
כאשר אנחנו נרד על כביש 899, נחלוף על יד נטועה, צומת אבן מנחם, לכיוון שומרה, זרעית, לאורך הגדר. לאורך הגדר נעבור על יד ערב אל-ערמשה, זה כפר שהוא חצוי, חציו בלבנון, חציו אצלנו, ונחלוף על יד קיבוץ אדמית וניכנס לפארק של מערת קשת, שם נחנה, נלך שמה קטע קצר ברגל על שביל על שם אמיר מטל, שהיה מפקד סיירת גולני, אהב לקחת את החיילים למקום הזה, לתצפית הזאת, כאשר תגיעו, תראו, וזה קרוב מאוד למערת הקשת. נרד רגע למערת הקשת להתרשם ונחזור בחזרה על הדרך הסלולה, ושם בפארק אנחנו נתמקם להפסקת צהריים, כל אחד מה שהביא לו. שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותינו, הוא עמד עלינו לכלותינו, והיא שעמד על אבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותינו, הוא עמד עלינו לכלותינו. על הדרך הראשונה לא הרגשתי עברו הזמנים ושנותינו הראשונה ונותרנו מעט מערבים שאינם כבר בינינו רק נזכור את כולם ואת יפי הגלורים והטוב כי מרוץ שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשכוח. גשם בדם את תשובי אלינו לפרוח, הרעות נסנוך בלי מילים, עבורה עקשנית ושתלית, היא לילות האימה הגדולים, את נותנת בהילה ודולקת, הרעות כי נערייך כולה, שוב נשמר נחייך